מחפשים פתרון לפסולת אורגנית מזהמת? נמאס לכם לשלם אלפי שקלים על טיפול, פינוי והטמנה? מהיום יש לכם פתרון, בהזדמנות חד פעמית לרכישת מתקני מחזור וצמצום פסולת אורגנית, והכל בסבסוד 50% של המדינה. אם אתם מנהלים ברשויות מקומיות, מוסדות, חברות, מפעלי מזון, חקלאים או כל מי שמשלם עבור פינוי הפסולת שלו והסביבה חשובה לו. הקומפוסטר התעשייתי החכם של חברת קמפוס ניישן המשמשת כספק רשמי של המשרד להגנת הסביבה מצמצם 80-90% מהנפח והמשקל של הבעיה בתוך 24 עד 36 שעות בלבד, והופך אותה למשאב בעל ערך כלכלי וסביבתי. מגיע אליכם ב9 דגמים בעלי כושר טיפול של 100 קילוגרם עד 2 טון ליום. קומפקטי ושקט. מופעל בתהליך אירובי שמבטיח אפס פליטות מתאן, גז חממה מסוכן, ומאפשר קיזוז פליטות פחמן. מוזיל עלויות פינוי ומונע תשלום היטל הטמנה. משמש כמודל טיפול בכלכלה מגלית מלאה. בנוסף אנו מציעים שירותי ניהול מלאים הכוללים פינוי וטיפול מקצה לקצה, וקמפיין מיון פסולת והסברה. מהרו. המלאי מוגבל, אל תפספסו. להרשמה וקבלת הצעה מסובסדת עכשיו, לחצו כאן והשאירו פרטים.